Elles décrivent la guerre, leur respect total de Tsahal, mais dépeignent. Bonjour à toutes et à tous. Dans une grande partie d'Israël, à Tel Aviv par exemple, la vie continue comme dans une bulle. Le stress et la dépression sont réprimés par le désir de continuer à vivre. Malgré les énormes destructions et massacres qu'Israël provoque à Gaza et le traumatisme du 7 octobre 2023, les gens profitent des jardins publics et les restaurants sont pleins. Lors d'une récente visite en Israël, j'ai interrogé plusieurs personnes sur ce qu'il se passe à Gaza. Elles décrivent la guerre, leur respect total à Tsahal, mais dépeignent aussi une symétrie en évoquant des destructions et de la misère de deux côtés. אנחנו נלחמים, זאת אומרת, הצבא באמת מעולה, נלחם ונלחם ונלחם, אבל לא רואים את הסוף. תסתכל, איך אומרים, נגיד כבשנו את צפון עזה. אפשר להגיד שחיסלנו שם, תראה אנחנו חוזרים חזרה. לצפון עזה, למרכז עזה, לא רואים את הסוף. זה כל כך מורכב, יש שם כל כך הרבה צדדים, ובעיקר יש שם הרבה אומללות. גם שלהם, גם שלנו, יש שם חטופים, יש שם ילדים, כאילו, יש שם אומללות בעיקר, מכל הצדדים. זה לדעתי הדבר שהכי... יש שם הרס וחורבן. גם לנו וגם להם, כאילו. אני לא לוקחת צד, כי כואב לי על כל שני הצדדים. הייתי אומר שזה פשוט מין מאבק מאוד קשה, מלחמה, אז זה מורכב לי להסביר את זה על רגל אחת. קורית שם מלחמה כרגע, בין ישראל לעזה, לחמאס. אני מאמינה שקורים שם גם הרבה דברים רעים, כי מלחמה לא בדרך כלל עושה דברים טובים למדינות. יש שם רצח, אנחנו לא יודעים בדיוק, אני חושבת, גם משתי הצדדים, שהיה רצח של הרבה אזרחים, הרבה אנשים חפים מפשע. Dans le centre commercial du centre de la ville, les drapeaux des différentes unités de l'armée et un symbole créé pour les Israéliens kidnappés à Gaza sont utilisés pour la décoration. יש שם רצח משני הצדדים, יש שם אלימות משני הצדדים, וזה משהו שאף צד לא רוצה להגיע אליו, ויחד עם זאת, התחושה שפרצו לך לבית, והתחושה שרצחו חברים שלך, גם חברים שלי שמתו במסיבה בנובה, זה לא תחושה שאתה רוצה להגיע אליה, ולכן אתה גם תפעל בהתאם כדי שזה לא יקרה שוב. יש המון צער על זה שגם חפים מפשע מתים. זה לא משהו שאני תומך בו בשום צורה, אבל זה צעד שאני מבין שלפעמים הוא יכול להיות הכרחי. סוג של, אני לא יודע לקרוא לזה מלחמה, אבל זה סוג של מגע בין האוכלוסייה הפלסטינית /חמאס לישראל. יש ניסיון להגיע דרך לחצים כאלה ואחרים, להגיע למצב שנצליח לשחרר את החטופים וההרוגים. Le patriotisme est bien présent dans les paroles prononcées, mais la détresse y est aussi évidente. בצורת הזה יש מלחמה שעצובה לשתי הצדדים. אנחנו הצד הישראלי, לא התחלנו אותה. היא התפוצצה ב7 באוקטובר, אבל יש מלחמה והיא עצובה גם לישראלים וגם לפלסטינאים. כל בן אדם נורמלי והגיוני יגיד לך שאין במלחמות מנצחים. פשוט אין במנצחים, יש רק מי שמפסיד ומי שמפסיד מאוד מאוד מאוד. האמת ששנינו מפסידים. זו האמת, היא עצובה אבל שנינו מפסידים. Il était important pour moi de leur parler du génocide qu'Israël est en train de perpétrer à Gaza. Je leur ai demandé leur avis sur les procès intentés par l'Afrique du Sud devant la Cour internationale de justice de La Haye. Toutes les personnes que j'ai interrogées les rejettent et y réagissent même avec colère. זה פשוט לא נכון, כי אין שום כוונה תחילה לרצוח אזרחים, אין שום כוונה תחילה לחסל עם מסוים. אני לא רואה חבורה של אנשים ואני אומר, בא לי שהם לא יתקיימו. אני אומר, יש ארגון טרור שנקרא חמאס ואותו אני רוצה לחסל. במספרים זה מגוחך לחלוטין מבחינתי לקרוא לזה רצח עם. בוא נאמר כך, ארצות הברית באפגניסטן,
עיראק וכדומה, אף אחד לא לוקח אותם להאג, ואין שום הגדרות של רצח עם, לא בצה"ל ולא קרוב לצה"ל, אין ניסיון להגיע למצב כזה, יש לוחמה בתוך אוכלוסייה אזרחית, כי זה מה שהם יודעים וזה מה שהם מנצלים, וזה הרצון שלהם לגרור אותך להאג ולכל מיני מקומות כאלה. צריך לראות איך זה התחיל. הלכו ותוך כמה ימים רצחו לנו חיילים ותושבים, 1,500 איש. לא אנחנו התחלנו. גם ההגדרה לרצח עם היא מאוד סובייקטיבית. מה שקורה בסודאן במשך 20 שנה אף אחד לא קם בכלל ואף אחד זה לא מעניין אותו. איך הלכתם למקרה כאילו הכי קל והכי לכאורה במרכאות זניח, לעומת כל מה שקורה בסודאן 20 שנה, רציחות של ילדים ואונס של נשים והכל, לא טיפלתם בזה. לא העליתם, דרום אפריקה לא העלתה איזשהו נקודה למעשה או לגינוי או לקריאה לזה בשם. אז בואו, טפלו קודם כל בדברים הגדולים. מרגיש לי בולשיט, כאילו, ברור לי שאין דרשון רצח עם. זה כן קצת מוגזם מה שהם אומרים, כאילו זה לא באמת מה שקורה. זה כן מלחמה של שתי צדדים נלחמים, זה לא שפשוט נכנסים והורגים את כולם. דרום אפריקה זה האחרונה שהייתה צריכה לתבוע בכלל את ישראל. בחייך, זה מדינה דפוקה, הרי מעניין אותה, מחר בבוקר זה יכולה להיות עוד פעם מדינת אפרטהייד ברגע אחד. לא מתבצע רצח עם, הם פשוט יורים מתוך מוסדות ציבור ואומרים פה בית חולים, אנחנו ראינו מה קרה בבית חולים, תאר לך שבבלינסון מאחסנים טילים ויורים את הטילים האלה על איראן, אז תהיה כל הדקה לאיראן להרוס את בלינסון. J'ai évoqué avec eux la possibilité que le tribunal finisse par déterminer qu'Israël commet un génocide à Gaza. Comment se jugeront-ils eux-mêmes en tant que membres d'une nation qui a commis le crime ultime? Il n'est pas surprenant qu'elle rejette largement cette hypothèse. לא משנה לי מה תהיה הקביעה הבינלאומית, אני עומד מאחורי מה שאני עושה כחייל כרגע, ואני עומד מאחורי מה שהצבא שלי עושה. הם יכולים להחליט מה שהם רוצים, אבל אנחנו יודעים מה אנחנו עושים פה. אני מסרב להאמין שמישהו ששם הלך ברעיון של הולכים לרצח עם, כי רצח עם זה משהו שדורש כוונה תחילה. אז אני לא מדמיין סיטואציה שבה אני אפילו יעיז להרהר בכוונות התיאורות של המעשים של המדינה שלי. כמו לצורך העניין שאני בחיים לא אעיז לערער בקיום של השואה. En effet, un Israélien lambda qui a grandi avec la certitude qu'Israël possède l'armée la plus morale du monde et dans le souvenir qu'une armée est essentielle pour qu'un nouvel holocauste n'ait pas lieu, ne peut pas croire que son peuple commet un génocide. חס ושלום, אין דבר כזה, זה הרי נוגד את היהדות שלנו בכלל. את היהדות שלנו זה נוגד, איפה נגיע אוי ואבוי אם נגיע למצב הזה? אני אעשה לך את זה מאוד פשוט, אני לא חושב על זה, אני לא שם, יש לי מספיק צרות אחרות על הראש, אני ממש לא מתעסק בצרות היפותטיות, אין לי זמן לזה וזה לא מעניין אותי, וזה לא רלוונטי גם אני חושב. מפני מוכרח לנו שכל יום הדברים פה משתנים ברמה כזאת שאתה אפילו לא יכול לחשוב קדימה. L'insécurité quant à l'avenir personnel et à l'avenir de l'État ressort également de certaines réponses. איפה אני יודעת? מי יודע מה יהיה פה מחר? אתה לא יודע מה יהיה פה עוד דקה, איפה אני יודעת מה יהיה עוד כמה שנים? שנהיה פה קודם. איפה אני יודעת? אני רחוק לי, מדי לחשוב. בוא נגיד שבקצב של ההתרחשויות פה, בוא נעבור את היום, נעבור את מחר, נעבור את שבוע הבא, ואז נחשוב על השנים הבאות. אין לי מושג. החוסר ודאות פה הוא מנצח. נכון, טום? אפשר להוסיף שאין שום משמעות להכרזה כזאת. טורקיה למשל לא הכירה מעולם בשואה הארמנית, לא לישראל גם אגב, וזה לא אומר שלא התקיימה, היא התקיימה בגדול. יש מקרים שבית משפט אוהב, ואנחנו גם אם יכריזו, אנחנו חושבים שזה לא נכון, שזה לא, פשוט לא. אני באמת לא חושב שיש בלקסיקון היהודי, הישראלי, אמא שלימדה את הילד שלה שצריך לרצוח מישהו אחר. מה שיש זה מלחמה שיש בה הרבה הרוגים, כי יש ארגון טרור שפשוט הפך אזרחים למגן שלו, ואנחנו בתור ישראלים מנסים להרוג את מי שמנסה לפגוע בנו, אבל מי שמנסה לפגוע בנו שם אזרחים בפרונט, אז אנחנו במצב של התגוננות ושל פגיעה באנשים שאנחנו לא רוצים לפגוע בהם. Et n'oublions pas, bien sûr, l'antisémitisme qui est toujours mis en avant lorsqu'Israël est critiqué.
זה מאוד, כנראה כאילו מעניין אנטישמי, כי מרגיש שיש הרבה מקומות שונים בעולם שעושים דברים הרבה יותר גרועים, וזה לא מקבל אפילו יחס. נגיד, יש מחנות ריכוז של סינים, 30 מיליון סינים, משהו כזה, נכון? מוסלמים. ואין שום יחס. ויש לך, לא יודע, מרוקו שם כובשת שטחים, ונגד אוקראינה, רוסיה עושה כל מיני דברים, ודווקא פה זה רצח עם. אז זה לא הייתי מקבל. אני חושבת שכן יהיה זעזוע, בין כולם אם כן יכריעו שזה נכון. אבל כן, אני חושבת שזה כן מסתכם בסוף בעניין של אנטישמיות כלפי דווקא למה פה שמים לזה אקסטרה לב ושאנחנו לא יכולים אפילו להילחם כאילו במה שקרה לנו. Pourtant, le doute transparaît dans les propos de Lando qui n'est fermé à l'idée qu'Israël sera un jour condamné pour génocide. אני רוצה מאוד, ואני גם מחפש את זה, להקשיב לצד השני, להקשיב ללמה תיאורטית בעוד 5-6 שנים, למה יוחלט שביצענו רצח עם? מה הטענות ומה הראיות לדברים האלה? אני רוצה להקשיב, ואם אני אראה דברים שאני יודע שאני ברמה שלי יכולתי למנוע, יכולתי לעשות אחרת, ושהייתי רוצה לעשות אחרת, אז אני מוכן לקחת בחזרה חלק מהדברים. La probabilité que dans quelques années, il sera prouvé qu'Israël a commis un génocide doit également être prise en compte par les Israéliens eux-mêmes. Il s'agit d'un avenir potentiel qui choquera tous ceux qui n'ont pas perdu leur humanité et qui n'ont pas été emportés par le racisme ambiant. C'est pourquoi leur opposition au génocide devrait être clairement exprimée dès aujourd'hui. C'est tout pour aujourd'hui. Merci d'avoir regardé. Veuillez vous abonner à notre chaîne et faire un don à Decolonizer afin que nous puissions continuer à fonctionner. Au revoir.